כבר לראות את קרני האור שמגיעות מהבריאה, מקור כל היש. ונכנסות לחדר שלנו, ולכל אחד ואחת מאיתנו לצ'קרת הכתר. הן שוטפות את המוח הקריסטלי ומשחררות כל מחשבה שלא במקום. וממשיכות ויורדות אל הלב המקודש שלנו. והלב מתרחב, או ניקח נשימה עמוקה. תכניסו את הקרניים פנימה לכל תא אטום ואלקטרון. הלב מתרחב ונפתח. והקרניים ממשיכות ושוטפות את כל החלקים בכל הגופים שלנו. ממשיכות ויורדות מכפות הרגליים עמוק עמוק פנימה אל גאיה. ברגע זה אני פותחת שער רב מימדי במרכז החדר. וכל אחד ואחת מאיתנו מוזמנים לעבור בשער רב מימדי עם גוף האור שלו. ואנחנו עוברים אחד אחרי השני. ומגיעים לעמק השפע בעיר האור טלוס אשר במימד החמישי. ובעמק פרחים יפהפיים. אפשר לראות קריסטלים בצבעים שונים. אפשר לנשום עמוק את האנרגיה העדינה והרכה. והנה מגיעים לפנינו שני מדריכים מעיר האור טלוס, לבושים בגלימות לבנות וסנדלי זהב נוצצות. והם מתקרבים אלינו ומזמינים אותנו לבוא איתם. ואנחנו הולכים. מעמיקים פנימה אל עיר האור אשר במימד החמישי במעמקי הר השסטה. והם לוקחים אותנו בשביל לבני קריסטל. התבוננו ותראו ותעמיקו, והשביל לוקח אותנו עמוק עמוק פנימה. והנה אנחנו מגיעים לרובד הריפוי. אך לפני שאנחנו נכנסים בשערי הריפוי, הידע והחוכמה, אנחנו יכולים לראות שרבולי אור שממתינים לנו. השרבולים האלה אנחנו נכנסים אליהם, והם מבצעים טיהור תדרי לגופי האור שלנו וליתר הגופים אותם אנחנו נושאים, והעלאת התדר. וברגע זה נכנסת אנרגיה קריסטלית טהורה לתוך אותם שרבולי אור ומתחילה לשטוף אותנו. כל אחד יכול להתחיל בנשימות קצביות עמוקות, לאפשר לגוף שלו לשאוב פנימה את כל האור הקריסטלי הטהור ולמלא כל תא אטום ואלקטרון באורות הנפלאים הללו. תאפשרו לאנרגיה הנפלאה הזאת למלא את הגופים שלכם עוד ועוד. גופי האור כבר התרחבו, התעבררו ונפתחו לאפשר לנו זרימה של האנרגיות החיוניות לנו להיכנס לתוכנו. והשרבולים נפתחים ואנו יוצאים, והשער הקריסטל נפתח בפנינו, והנה אנחנו מוזמנים להיכנס עם המדריכים אל רובד הריפוי, הידע והחוכמה, אל מקדשי עיר האור טלוס. והנה אנחנו יכולים לראות לפנינו מקדשים יפהפיים,
צבעים שונים, גדלים שונים, נראים ממש לפנינו. התבוננו בהם. ראו, האם אתם רואים צורות של הגיאומטריה המקודשת בפניכם? גם היא קיימת שם. מלאכים ופיות עוטפים אותנו, ומזמינים אותנו להיכנס פנימה פנימה, מלווים אותנו. גם אחים ואחיות, מירה אורטלוס, מזהים אותנו ומגיעים ומצטרפים אל הקבוצה שלנו. שמחה גדולה על כך שהגענו לטלוס היום. הם מברכים אותנו, כולם. מלווים אותנו את הפמליה, הישר אל אהבת האחדות, אל מקדש האחדות. התבוננו ותראו, הנה המקדש עומד ממש מולכם. מבנה של טיפה ענקית שהולך ומזדקר לפירמידה עצומה וגדולת מימדים. והשערים פתוחים ואנחנו נכנסים פנימה. ובמקדש טיפות אישיות, וכל אחד ואחת נכנסים לטיפה אישית. צבע הפנינה שוטף את העיניים הפנימיות שלנו, את העין השלישית שנפתחת לראות. אפשרו לעצמכם לראות. ובתוך הטיפה כיסא קריסטל ואנחנו יושבים. הרצפה עליה אנחנו דורכים, המרקם שלה כמרקם של פנינה עדינה. וברגע זה, כל אחד אשר נמצא בתא הטיפתי שלו, מתחיל להרגיש את האנרגיה שעולה ממעמקי הרצפה, והיא עולה דרך צ'קרת הבסיס, עולה קרן עדינה של אחדות לתוכנו. ומצ'קרת הבסיס היא עולה לצ'קרת המין. וממשיכה לצ'קרת הסולר. והאנרגיה ממשיכה ועולה למעלה לצ'קרת הגרון. עולה אל העין השלישית. והאנרגיה ממשיכה ומתאבה ועולה צ'קרת הכתר ויוצאת מקודקוד בפירמידה של הטיפה למעלה למעלה. וזה הזמן שלנו. כל אחד ואחת יכולים לראות ולבקש איזון בין הנקבי לזכרי בתוכה. איזון בין האור לבין החושך בתוכה. איזון בין היש לבין האין שבתוכנו. ובואו תראו בפנים בתוככם, בלב המקודש, עוד ניגודים שעולים. וכל אחד יכולה כבר לראות מה המקומות שהיא רוצה לאזן בחיים שלה. מה המקומות שעדיין לא מאוזנים, שיצאו מאיזון, שמעוותים קלות, וזה הזמן לאזן אותם. התבוננו בחיים שלכם הגשמיים, כי זה הזמן להבע כוונה, לאזן כל פן בחיינו. כל רובד בחיינו. בוא ניקח לכך מספר רגעים. ראו את זה קורה עכשיו.
תאפשרו לזה להיות, והאיזון מתרחש, והאחדות נולדת מחדש. האם אתם מעוניינים לאחד את כל הרבדים? האנרגיה מתעצמת באותו תאישי שבו אתם נוכחים, ומתעצמת, ובתוך תוככם יוצר אחדות, ועם האחדות מגיעה שלווה ורוגע והבנה. והאנרגיה לאט לאט נרגעת, והתאים נפתחים, וכולנו מוזמנים להיכנס פנימה אל תוך המקדש. ואנו נכנסים פנימה ורואים לפנינו, מתוך פנינה ענקית בגודלה יוצאת להבה עדינה ועולה למעלה למעלה כ-60 מטר גובה, עולה ועולה ועולה ממרכז הפנינה שבמרכז המקדש. בואו ננשום את האנרגיה הזאת פנימה לתוכנו. והנה למקדש מגיעה אורליה, לואיז, ואימה מגיעה, הנמה. הם מברכים אותנו. לואיז מאושרת לראות את הקבוצה. ולאן אמר, יש מסר בשבילנו. מברך אני אתכם. הנני הנמר, הנני כהן מקדש האחדות. ומהי האחדות, אהובים ואהובות? תדר, אנרגיה אשר אתם במובנים של בני אנוש מבינים מעט אחרת. שואל אני אתכם, מהי האחדות? האחד הוא הלא האלוהים. והאם האלוהים הוא אחד? האנרגיה מגיעה כולה מאותו מקור, מקור הבריאה. כאשר הנשמות שלכם בחרו לרדת אל הפלנטה, עוד לפני ההתגלמות שלהם בכוכב הבית, נוצרו הם מהאלוהים האחד, ושוכן הוא בכל חלקיקי הבריאה, בעולמכם ובעולמות אחרים. ומכיוון שהגרעין הוא גרעין בראשיתי, אשר נוצר מאותו האלוהות, בתוך כל אחד מכם יש גרעין הצופן את תעודת האלוהים. האם אתם מבינים זאת? זוהי האחדות. ניגודים כה רבים מתחוללים בפלנטה הארץ בימים אלו, עד אשר קשה לכם כבני אנוש לגלם את אשר אני מנסה להסביר מבחינת תדרים אל העולם הגשמי שלכם. הקוטביות היא כה רבה, ונוכחת אי בכל מקום. מעטים המקומות בהם נותר תדר האחדות. מתוך נפילת התודעה והאינדיבידואל נולדת האנושות בימים אלה לאנושות מחודשת, המתחברת אל רשת פרשתית אחת, ואי רשת תודעת הקריסטל, תודעת האור, תודעת האהבה והאחדות. כן אהובים, כולכם בדרך הביתה,
על כן כאשר כולכם מגיעים לתודעת האור הגבוהה, אתם חשים אותו דבר. מדברים באותה שפה, את שפת האור. על כן אתם נוכחים פה היום להיזכר באחדות אשר נוכחת אי בתוך הווייתכם. האם יש לכם עד כאן שאלות? כשיש בתוכנו אחדות בין הזכרי לנקבי, למה נחוץ לייצר אותה בחוץ בזוגיות? גופי האנוש שלכם נוצרים בשני דרכים, הפן הנקבי והפן הזכרי, על מנת שתוכלו להתרבות כבני אנוש. הנשמה היא גם וגם. כאשר אתם הגעתם אל הפלנטה, פעמים רבות אתם בוחרים בגוף מסוים. רובכם אוהבים גוף מסוים וממשיכים להתגלם בו גלגול אחרי גלגול. אך כאשר לפתע בוחרים אתם גוף אחר, לעתים זה יוצר תחושת בלבול. הגופים נוצרו על מנת שתוכלו להכיר את שני הפנים. הם קיימים ברבידי הנשמה שלך גם וגם. למד עצמך להביא התגלמות נשית ונקבית, זכרית וגברית, להווייתך האנושית כאחד באיזון. האם יש עוד שאלות? אני מנסה לתרגם את מה שאתה אומר לעצמי ובכל. בעצם מה שאתה אומר, בגלל שיש בורא אחד, ויש בכולנו פתיתים או פיסות של הבורא, אז זה האחדות, שכל החלקים של הבורא מתלכדים ביחד מתוך כבוד ואהבה וקבלה, והביחד הזה זה המון המון בורא והמון המון אלוהים. אכן כך. אך המורכבות היא כאשר מגיעים אתם אל גופי האנוש והאישיות שלכם נכנסת ולוקחת חלק גדול ביחד עם האגו האנושי, ואז לעתים אתם בשכחה מהחיבור אל האלוהות, ועל כן אנו מלמדים אתכם לחזור ולחבור אל האני הנני הגבוה שלכם, אל מקור נשמתכם, אל הווייתכם האלוהית. מעטים בני האנוש אשר מצליחים להגיע לדרגה כה גבוהה ולשים את האישיות שלהם בצד. האם יש לכם עוד שאלות? תחיל להצריז זו בתוך עצמך. כאשר תהיה את באחדות עם כל הגופים והחלקים בתוכך, הווייתך תהדד החוצה אל העולם שלך, אחדות, ותרגישי את בקלות ותראי את האחר בקלות ותקבלי אותו בקלות. לא תראי את הנפרדות ואת השונות. עליכם להבין כי אחדות היא תדר. כאשר אתם תתרגלו את היכולת הטלפתית שלכם ותעלו את רמה התדרית שלכם לאחדות, אתם תתדרו זה עם זו כאחד. ומתוך התדרים הזוהים התרחש התקרבות, נגנות תדרי, כפי שקורה גם ברגעים אלו. הלא אתם הגעתם אל טלוס. מדוע? מכיוון שאתם נמצאים בתדר אחדות עם תדר אהבה שוכן בלב בני למוריה, בני טלוס. על כן הגעתם אל הקהילה הנפלאה שלנו, ולומדים אתם להכיר אותה. האם יש עוד שאלות? אהובים, תרגלו את האחדות בתוך הווייתכם היא. תרגלו אותה מתוך הלב המקודש שלכם, כי בני אלוהים אתם. תרגלו את האחדות כאשר יוצאים אתם למפגש זה או אחר, וכאשר אתם כותבים מסר זה או אחר לחבר. שימו לב לתובנות במחשבה, במילה, בכתיבה, במעשה. תרגלו את האחדות אשר שלם היא בין כל הרבדים, ומכילה ומקבלת. כי האחר אשר נמצא מחוץ לכם
חלק מהאלוהות הוא, אתם הוא, אחד. מבורכים אתם. הנני, הנמה. נוכחת פה אורליה לואיז, היא רוצה לומר מספר מילים. מברכת אתכם, הנני לואיז. מברכת אתכם יקרים. ואת הילד השמה ניקה לי לדבר דרכה ברגע זה. נפעמת אני ורואה אל מול עיניי את אשר מתחולל. מלב, מלבכם, בני למוריה, פה בישראל. רואה אני ומאושרת, שכן חזוני הוא אשר מתגשם, כאשר רואה אני אתכם, ילדיי, בניי ובנותיי, יוצאים אל מחוזות למוריה, ונזכרים בבית שלנו, בו הילכנו באותם ימים. רואה אני את הנסה, ומלווה אתכם בכל הרגעים, שכן אליכם להבין כי בני למוריה רבים נוספים נוכחים על הפלנטה, אך טרם הגיע שעתם להיפתח ולהיכנס דרך שערי טלוס. אתם אהובים נוכחים פה מתוך דרככם הנפלאה שבה צעדתם אל האור. נפתחו השערים ואנו נפגשים. מאושרת אני לראותכם. מבורכים, אתם. לואיז. נוכחות פה איתנו כהנות לאהבת האחדות, והן עוברות בין כולנו. מבקשות שנפתח את כף יד ימין שלנו, ולכל אחד ואחת הם מעניקות פנינה, ואנחנו מתבקשים לסגור את כף היד כאשר אנחנו מקבלים את הפנינה לכף היד. הפנינה נושא תדר בתוכה, תדר של השלם, של האחדות, של ההכלה, הקבלה, של האלוהים שבתוכנו. ובכל רגע שאנחנו נרגיש ניגוד זה או אחר עולה בתוכנו, אפשר להצמיד את הפנינה אל הלב שלנו. להיזכר בתדר, לקחת נשימה עמוקה, ולהביא את עצמנו לידי איזון. אפשר לעבוד עם הקרן הזאת. בכל פעם שאנחנו מגיעים למקום שהוא יוצא מהאיזון ומגיע לרובד קיצוני אחר, ולהביא את עצמנו עוד פעם לאחדות, לשלם, לאיזון בתוכנו. הקרן הזאת היא נגישה לכולנו ליום יום. התבוננו מתי האיזון מופר. שבו עם הפנינה ביד והביאו עצמכם לאיזון מחודש. קח נשימה עמוקה. ואנחנו לאט לאט יוצאים מתוך מקדש לאהבת האחדות. ולוקחים אותנו, המדריכים מעיר האורטלוס, בשביל לבני קריסטל. והשביל יוצא מרובד הריפוי, הידע והחוכמה, ומעלה, ולוקח אותנו מעלה, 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 ואנחנו מגיעים לרובד עליון יחסית, וספירלה גדולה באדמת קריסטל נמצאת שם. ואנו מתבקשים לשבת שם, אפשר לראות קפסולות של אור, מין, מרכבות. אנחנו מתבקשים להיכנס לתוך המרכבות האלה, לשבת כבר זוגות זוגות, מין קרוניות כאלה יותר שקופות. אנחנו יושבים
עושים לנו פה עכשיו עבודה של הכנה למעבר למקדש הבא. ניקח נשימה עמוקה. חלק מאיתנו נשאר באותם קרוניות, וחלק מאיתנו חוזר עכשיו לתודעה שלו, לפה ועכשיו לגופים. אז בואו נרגיש את הגופים לאט לאט. מזיז את הידיים, את הרגליים. אנחנו לומדים לחיות עם הרב מימדיות, גם וגם. אנחנו מתרגלים את הרב מימדיות, חלק מאיתנו בטלוס, וחלק כבר חוזר לתודעה שלו. קח נשימה עמוקה. נחזור לכאן ועכשיו.